נציבי יום, בשבח והודיה לשם יתברך, כהכרת הטוב לקדוש ברוך הוא על הצלת הבן, על כל החסדים שעשה, עושה ויעשה עמנו ולכל עם ישראל. כהכרת הטוב לכבוד הרב שליטה שדריך ומוביל אותנו לאורך כל הדרך. לכפז הקדושים ולכל מי שעזר ותמך בנו, עם וללא ידיעתנו. ושהשם יתברך ישפיע עליכם ועל כל עם ישראל כל מילי דמיטב לקירוב ביד משיח צדקנו מאת משפחת קריכלי. אמן. לעילוי נשמת אליהו שוקרון בן שרה מנוחתו עדן, נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, יזכה לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו, וישוב בתחיית המתים במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן. אנחנו פותחים בסדרה חדשה לקראת ספר שמות, מקדימים קצת, וכדי שנספיק, אנחנו נספר את סיפור יציאת מצרים מעת שיוסף נבחר למלוכה עד הסיום שעבדו המצרים בקריעת ים סוף. על פי הספר הייתי שם, אז זה כביכול מישהו שמספר כעד ראייה את מה שהתרחש שם. הייתי שם במצרים, ומגוללים ככה את כל מדרשי החכמים זיכרונם ברכה, ומביאים אותם בשפה ציורית לחוות את החוויה ולהרגיש מה היה. אז אנחנו מתחילים פרק א' בגלות מצרים. עבד אל-עזיז כרים אל רחמן זע במיטתו קלות, השמורות עיניו נפקחו בזחיחות הדעת, משהו חדר לתת הכרתו, הקול שהעיר אותו נסך נעימות בכל עבריו. מהו הקול הזה? ניסה להיזכר ללא הצלחה. עצם שוב את עיניו, ניסה לשחזר, ונשמע הקול שוב. ישותו נדרכה בחדווה, איך שכחתי? הרי היום זה קבלת הפנים המלכותית הנקרא פרוסבוטי, יום שבו עורך פרעו משתה גדול לכל שריו החשובים ולכל מלכי המדינות שתחת שלטונו, והקול של הפעמון המזמין את גדולי השרים להשתתף במשתה החשוב הזה, בו מצוין היום שבו תפס פרעו את השלטון ונעשה משה לעולם הנקרא קוסמוקרטור. גם הוא, עבד אל-עזיז, מוזמן למשתה היוקרתי עקב השכלתו הרבה במכמני הקסם והכישוף, זכה לקבל אחד התארים הנכבדים ביותר במצרים, חרטום, כמו חרטומי מצרים. כמה הוא אוהב את התואר הזה, חרטום, מקנה לו מעמד, יוקרה, רצה בעיני כל המצרים. העיף עיניו לעבר השני של החדר, על קוליו היו תלויים מדי הסרד שלו, הדרגות העותרות אותו משני צדדיו העידו על המעמד הבכיר בארמון המלכות, על האמון הרב שרחשו לו שם, לא לחינם, הרי הוא מראשי החרטומים במצרים, והמלך בכבודו ועצמו מזמין אותו לאירוע נכבד בממלכה. הוא נזכר בסיפורים של סבא שלו, כיצד צמח למעמד הבכיר. סבא שלו נקרא תלמיר, והוא זכר את עצמו מהתקופה שעוד היה ילד מתגולל ברחובות. באותה שעה אף אחד לא חנן אותו במבט אפילו. המעמד המשפחתי שלו ללא משמעות היה. מצרים הייתה אז ענייה לא מפותחת, בנויה על קרקעית ים מיובשת.
אנשי רשע שלטו שם ועשו כל דבר מכוער ורע, ממש כמו אנשי החמאס ששודדים ובוזים עכשיו את כל ההספקה. היא נקראה שפלת ממלכות, מלכות ירודה שבעולם. כל אומות העולם בזו למצרים על שפלותם וכינו אותם עבדים. בשביל זה זה נקרא בית עבדים, לא רק בגלל שהיו עבדים אצלם לאחר מכן. וכל זה היה עד שהתגלה אדם מופלא, נבון וחכם, ששינה את ההיסטוריה של האומה המצרית, והפך אותה מבית עבדים, שפלת הממלכות, לגבירת העמים. למרבה הפלא, אותו האיש שהה בבית הסוהר 12 שנה. איש לא ידע מכישוריו המבורכים. עד שיום אחד נזכרו בו והריצו אותו אל המלך. פרעה עמד מיד על חוכמתו הלא טבעית ומינה אותו משנה למלך. המשיך לספר סבא, זוכר אני כיצד יצא אותו אדם בציווי המלך להתוודע אל העם. עדיין חקוק בליבי כיצד יצאו כל ההמונים לראות את הפלא העצום הזה. אדם צעיר בן 30 יוצא מבית האסורים, מוזנק למשרה בכירה ביותר במצרים אחר המלך. גם הוא תלמיר הקטן יצא לצפות באיש המופלא הזה. כולם לחשו את שמו של המשנה למלך החדש ביראה מהולה עם המון הערצה. צופנת פענח, משמעות המילים הייתה נהירה לו, מגלה צפונות. לא בכדי זכה האיש לשם מיוחד זה. חוכמתו הפלאית הממה את כל העם מקטון ועד גדול. אפילו המלך בעצמו, שהיה חכם גדול ובקי בכל השפות שבעולם, התפעל מאוד מחוכמתו הנדירה של האיש. אך בשכלו הקטן הבין תלמיר שהשם הזה אינו שמו המקורי, אלא תואר שניתן לו משום חוכמתו, והיה סקרן לדעת מה השם האמיתי שלו. היטה אוזניו לדברי המבוגרים שדיברו בהתלהבות בעניין הזה, ושמע את השם יוסף, וזה חזר בידיעת כל פעם, יוסף. אין ספק, אמר תלמיר, זה לא שם מצרי. המשיך להקשיב לדברי המבוגרים ושמע איש עברי מעבר הנהר, וזמן לרעיון אצל המלך בכבודו ועצמו. האיש עד כה דיבר רק ארמית, הפגין לפתע שליטה מדהימה בכל השפות. טיפס על גרם מדרגות כיסא המלכות עם כל החלפת שפה, ובזמן קצר עמד על המדרגה 70, ושם דיבר עם המלך כמה משפטים שאיש לא הצליח לקלוט. אני נותן לכם הקדמה לפרעו, היה כיסא שהיה 70 מדרגות בשביל להגיע אליו. בשביל להגיע עד אליו אתה צריך לדעת 70 שפות. כל שפה שאתה יודע לדבר, והיו אנשים שעומדים על הכיסא שיודעים את השפה, נותנים לך אפשרות לעלות למעלה עוד מדרגה. אם אתה יודע רק שפה אחת, אתה נשאר במדרגה הראשונה. ואז המלך יורד אליך ומדבר איתך אם הוא חפץ. והוא טיפס. כתוב שגבריאל בא ולימד אותו 70 לשון. ולכן נקרא יהוסף, שהוסיפו לו את החוכמה הזאת, בעבר של שם, ההי של שם השם, נוספה שמה.
שם הוא דיבר כמה משפטים, הייתה בושה לפרעו, כי הוא ידע שפה אחת יותר מפרעו, לשון הקודש. ואז הוא נבהל שלא ייקח לו את הכיסא, כי מי שיודע יותר הוא המלך במצרים. אז הוא שביע אותו, אתה לא נוגע בכיסא, רק הכיסא יגדל ממכה, כן? והוא דיבר כמה משפטים, איש לא הצליח לקלוט. פרעו נראה המום. ואפילו מבוהל, בשבועה מוזרה חתמה את הרעיון הנדיר הזה, מה שאמרנו. כולם ניסו לברר פרטים, מה היה, מה זה. תלמיר הכניס את האוזניים לתוך חבורה אחרת, מנסה לרבות את סקרנותו. ופתאום השתתקה כל ההמולה. כל החצוצרה הורה להתכונן לשמיעת דבר המלך. שקט ושלח מאחד. כולם מתים אוזנם כאפרכסת, לא לאבד מילה. הכרוז מכריז ומדהים את כולם. תנו כבוד לאבי המלך. וואו, התרגשות מעל גדותיה. תואר כזה אבי המלך לא זכה אדם מעולם. כל זקני מצרים וחרטומיה לא מכירים מושג כזה. אבל כעת לא היה זמן להרהר, כולם הכינו עצמם לקבלת פני המלך, והמשנה שלו, הפלאי. גדוד חיילים, רכוב על סוסים אבירים, מלווה בקולות חצוצרה רמים, חלף בדהרה רמה, מותיר מאחוריו שובל אבק סמיך. קולות התופים הדהדו ברמה בעקבות הגדוד השני. אחריו הגיע גדוד נוסף, אבל הפעם בדהרה שקטה. ומיד לאחריו הגיחה בדממה מלכותית מרכבת המלך. ההמונים קרעו על ברכיהם לכבודו, אבל הסקרנות לא באה על סיפוקה. כבוד גדול לראות את מרכבת המלך, מחזה שחיכו בחיליון עיניים. אך לא היום. היום הייתה ציפייה למשהו נשגב הרבה יותר. כולם הבינו שיש פה מאורה יוצאת דופן בצורה קיצונית, שיטביע את חותמו על העם המצרי לשנים רבות, אולי לדורות. אל תוך הציפייה הדרוכה הגיעה מרכבת המשנה המלכותית, דהורה על ידי ארבעה סוסים, סוסים אבירים, נכנסה לרחבת העיר, ובתוכה עמד איש יפה תואר, ונורא הוד, לבוש כולו בגדי פשתן לבנים, מצווארו השתלשלה שרשרת זהב, עשויה טבעות טבעות מדהימים ביופיים, מתנת המלך. רחש בין הקהל, כולם לוחשים, יוסף, צופנת פעניה. תלמיר התפעל ממראה האיש המרומם, בעל הפנים האציליות, יפה תואר ונורא הוד, כולו אומר ענבה, דבר לא שגרתי בקרב מקורבי המלכות. פניו העדינות מפיקות טוב לב, היו ניגוד גמור לעדת השחצנים המתגנדרת ברחבי הארמון. כולם חפצו לצוד את מבטו, אך תלמיר קלט בעיניו דבר מתאים. עיני יוסף מושפלות כל הזמן למטה. משתדל שלא יתקלו בדמויות אינן רצויות. אף מטר תכשיטי הזהב שהרעיפו עליו מעל חומות העיר לא שכנעו את עיניו להתרומם. תלמיד לא הבין למה. ומאז שהתגלה יוסף השתנתה הממלכה כולה. העושר החל לסגשג, יבול השדות הצליח מעל המצופה, הדגה רבתה מאוד, השפע היה עצום. מצרים החלה לצבור עוצמה,
להפגין עליונות על עמי האזור. 7 שנים ערך תהליך מבורך זה. כולם ידעו בבירור שבזכותו של יוסף הייתה זאת, אפילו שלא הבינו כיצד. ואילו יוסף היה מדגיש בכל הזדמנות שהכל בא רק מאת האלוהים. זה היה תחילת הפתרון של החלום הנבואי. 7 שנות צבא, שנים מבורכות, שצפה אותם יוסף באופן מדהים בדיוק, והחלו שנות בצורת נוראות, כאשר אמר, מפלס מהנילוס ירד פלאים, לא היה בו מים להשקות את השדות, שטחי עיבוד יבשו, התבואה קמלה, תנובת הארץ פסקה לחלוטין. לא רק במצרים היה יובש, גם בכל המדינות מסביב. הבריות רעבו ללחם, לא ידעו ממה יחיו מחר. הדאגה נשקפה מעיני כולם, והרעב הלך והחמיר. ושוב היה זה יוסף שהציל את מצרים. בחוכמתו צפה גם את שנות הרעב והתריע עליהם. משום כך הכין צדה רבה לבאות ויעץ לכולם לעשות כן. אלא שהסתבר שרק יוסף בחוכמתו ידע איך לשמר מזון ל7 שנים. כל האחרים שניסו נתקלו בכישלון צורב. מאגרי המזון המפוזרים ברחבי הממלכה לא החזיקו מעמד לזמן רב והרכיבו. אך הוברר שגם לזאת צפה יוסף החכם, התכונן בהכנת מצבורי מזון להעניק לכל תושבי מצרים עתודות מזון מספיקות ל7 שנים הבאות. איש במצרים לא דאג יותר. השמועה עשתה כנפיים, חצתה גבולות עמים, הבשורה התפשטה בעולם, במצרים יש אוכל. אנשים רעבים מכל המדינות הסמוכות נערו למצרים, מוכנים לתת הון ביתם בתמורה למעט תבועה, כדי להשביע נפשותם ובני ביתם המעונות ברעב. אך הספק כרסם בליבם, האם יסכים יוסף לתת להם אוכל? האם לא יחשוש לפרוס מלחמה של מצרים לאומות אחרות? רבים סברו דבר פשוט, שיוסף יעדיף להכניע אותם ברעב כדי שמצרים תשתלט על כל האזור. אך מידותיו הטרומיות של יוסף חזקות היו מכל הפרשנים בטלוויזיה. נדיבות ליבו גברה על כל שיקול אחר. בעת שהכין את מצבורי המזון, חשב גם על העמים מסביב, ובמשך 7 שנות הסבא, דאג לצבור גם להם מזון, לחיותם ברעב. המונים זרמו למצרים מצוידים ברכוש רב. בפועל יוצא וכפועל יוצא מהכסף שזרם מכל המדינות, התחזקה כלכלת מצרים לאין ערוך. בעקבות זאת עלה כוחה הצבאי והכניעה מצרים את עמי האזור והכניסה אותם תחת שליטתה. כך הפכה להיות המעצמה הגדולה בעולם, שליטת הממלכות. כל זה בזכות יוסף. מי שחשב שזכותו בזה תמה, נכונה לו הפתעה רבתי. עברו 2 משנות הרעב, ועוד פעם חדשות מסעירות במצרים. יוסף מביא את אביו ואחיו למצרים. פרעו שמח על התפתחות זו, עומד על כישוריהם המבורכים, על ישרותם, ובמחווה מלכותית הציע להם משרת שרים ויועצי המלך. ולמרבה הפלא הם סרבו. לא רוצים מינויים בכירים, לא רוצים עמדות כוח והשפעה אדירות, לא נתנו לבם לעושר הגדול התמון בתפקידים רמי המעלה. העדיפו להמשיך להיות רועי צאן
ולעבוד את האלוהים, בזים לחמדות העולם החולפות. פרעו העניק להם את ארץ גושן, חבל ארץ של מעשה כבר היה שייך להם ממילא, שכן שרה סבתם קיבלה את גושן במתנה מפרעו הקודם, שהוא היה בנו של המלך נמרוד הידוע והמפורסם. הגר, רק שתדעו, דרך אגב, היא הייתה, הגר, היא גם כן הייתה קשורה לנמרוד, היא הייתה נכדה שלו. כי פרעו הקודם היה הבן שלו, היא הייתה ביתו. אביו של יוסף, יעקב אבינו, נפגש עם פרעו, המפגש הסתיים בברכה מדהימה. שהנילוס יעלה ויגאה כל פעם שפרעו יגיע לשם. ועוד תוספת קטנה הייתה בברכה, בזכות יעקב אבינו פסקו שנות הרעב 5 שנים לפני הזמן. המצרים נפעמו מהפלא הגדול, ברכת יעקב התקיימה במלואה, הנילוס גאה על גדותיו, מילא את התעלות החצובות לאורכו במים צלולים שהוזרמו הישר לשדות מצרים ולגידולי החקלאות שלה. העושר שב וסגשג, החיוך חזר על פני הבריות, לכולם כבר היה די כסף לממן את שכר הלימוד לילדים. גם אביו של תלמיר שלח אותו לרכוש השכלה גבוהה כמצרים רבים אחרים, הוא החליט להשקיע את לימודיו בכישופים וקסמים. ההצלחה הייתה מסחררת. כבר בגן ילדים למד דברים פשוטים, במרכאות, להפוך את הקולמוס שלו לנחש ארסי מאיים. הוא אהב מאוד את העברים ממשפחתו של יוסף. בכלל כל המצרים אהבו אותם. כולם ידעו שהעושר והעוצמה של מצרים בא בזכות חוכמת יוסף וקדושת אביו. איש לא ידע שיוסף מקפיד לקיים מצוות דתו ותורתו בסתר, כי החוק המצרי החמיר מאוד עם מי שלא האמין בדת השלטת. 40 שנה עברו מאז, בינתיים מת פרעה, לאיש לא היה ספק מי הוא הראוי לרשת את כיסא המלכות. פה אחד הוחלט להכתיר את המשנה למלך בכתר מלכות, ובכך הפך יוסף למלך מצרים. במהלך נבון זה זכתה מצרים ל40 שנות סגסוג נוספות, עד שנפטר יוסף וכל אחיו. בינתיים קומץ העבריים שהגיעו למצרים ב70 נפש, גדל לסך עצום שמילאו את מצרים ברבבותיהם. לאיש זה לא הפריע. העבריים היו רצויים בכל מקום. לא היו שמאלנים שם. אלא שאז החלו היהודים להתערות בחיי המצרים ולנהוג כמנהגיהם, להיות תל אביבים. וגם לא בחלו להשתתף בתיאטרונים, בקרקסים, באירועי שחוק למיניהם. ההתערות הזו נתנה את אותותיה במצבם הרוחני, שאפו לדמות למצרים, שכחו את ברית אבותם, הפרו יהודים רבים את מצוות המילה, ולא מלו את בניהם. כמו תמיד, כפועל יוצא מנסיגה רוחנית, חלה הידרדרות גשמית, והצרות החלו להגיע. האווירה אוהדת כלפי היהודים התפוגגה, ואת מקום הערצה והכבוד תפסו שנאה וקנאה. נתן בליבם לשנוא עמו. אתם מתרחקים ממני, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אביא עליכם את החמאס. שרים רבים החלו לרטון על התרבותם של היהודים,
באחיזתם בעמדות מפתח, בטח קראו להם מתנחלים, עם מצאותם של היהודים בכל מקום, עקצה את המצרים, ממש כאילו נעצו בקוצים, ויקוצו מפני בני ישראל. בארמון המלך התקיימה התייעצות דחופה, השתתפו בה גם שלושת היועצים הבכירים של פרעו, יתרו המדיני, איוב מארץ חוץ, ובלעם מארם נהריים. שלושת הגדולים האלה, אף על פי שלא היו ילידי המקום, בכל זאת היו דמויות נערצות במצרים, כמעט אגדיות, כי הלכו עליהם שמועות נפלאות. יתרו הצטיין בחוכמה רבה, באומץ לב ישרות. איוב ניחן במדרגות נבואה, ואילו על בלעם ידעו כולם, שמלבד שליטתו הבלתי מוגבלת בקסמים וכישוף, גם הכללות שלו אינם שוות רקם, ואוי למי שיפגע מלשונו. דעתו של יתרו הייתה נחרצת. בזכות יוסף אתם קיימים, כיצד ייתכן לעולל רע לעומתו? לעומתו הפגין בלעם את רוע ליבו לעיני כל, חייבים למגר אותם. איוב העדיף לשתוק כמבין את הצפוי. המלך נטה לקבל את דבריו של יתרו מלאה טעם, אבל השרים געשו ברתחיו, קבינט עמד על רגליו. היטב זכרו כי פרעה נוכחי אינו מזרע המלוכה, והוא רכש את המלוכה בכסף. אז אתה לא מלך אמיתי, אתה מלך בכסף. תשמע מה שאנחנו אומרים. קבינט מאיים. לאחר מות יוסף, ובהעדר בנים לפרעו הקודם, ניסו רבים לזכות בחתר המלוכה. גם אדון מלול ניסה את מזלו, והבין שהדרך לכתר עוברת דרך כסף. עשרות אנשי מפתח שוחדו בממון רב, במתן הבטחות להטבות מפליגות לכשיים לוח. ולמרות שלא היה מזרע המלוכה, השוחד עשה את שלו. אדון מלול זכה בכתר המלוכה, ונשא בגאון את התואר פרעו. פרעו זה תואר, לא שם. פה פרעונים. אשתו קראו לה פרעונית. כעת עומד התואר בסכנה, בגלל שהוא רוצה ללכת לפי יתרו. השרים הבכירים זעמו. שנאת היהודים המפעפעת בהם דחפה אותם לצעד חסר תקדים בתולדות מצרים. פרעו הוסר מכיסאו, עם איום חד משמעי. או היהודים, או כתר המלוכה. מעולם לא העזו בני תמותה פשוטים לאיים על מלך, שהיה מוחזק בזמנם כאלוה, בן על מוות. ההתלבדות של פרעו לא ערכה יותר משלושה חודשים, ומנעמי השלטון קסמו לו למלך המושעה. את התואר פרעו שקנה בהון רב, לאחר מות המלך יוסף, נעם לו יותר מאשר לקרא אדון מלול. ואז הוא הסכים. ביעקב מלך חדש שנתחדשו גזרותיו, פרעו הוחזר למלכות, יתרו ברח ממצרים שלא יגמלו רעה על עצתו. לאחר שחזר לשלטון, אימץ פרעו את המהפך בכל ליבו, שנאתו התגברה ליהודים, והשרים החלו מיד בתוכניות לדיכוי ורידוי העם. מכאן הדרך קצרה להפוך אותם עבדים, כלואים בבית הסוהר הגדול בעולם מצרים, חסום בחומות אבנים כבדות, שערי ברזל חסונים, עטויים רשת ביטחון כבדה לא כמו שהיה בעוטף, עם כישופים שאינם מותירים שום סיכוי לברחה. שיטת ההשתלטות הייתה ערמומית מאוד. פרעו זימן את ראשי היהודים, אמר להם, גרים מניחם בחבל ארץ קטן מאוד, גושן,
עקב ההתרבות הגדולה בילודה אצלכם, הצפיפות אוכלוסין שלכם גדלה והולכת, צער לי לבכה בצערכם, ברצוני להעניק לכם חיסונים, רישיון בנייה להרחבת גבולות שכונתכם, להוסיף דירות מרווחות של 15 דקות. היהודים לא הבחינו במלכודת המתקתקת שתמין להם. אמרו לו, הננו מודים לאדוני המלך על הערנות לצרכנו ועל נדיבות ליבו, בקדו לפניו בגודש של תודה. אכן, כנים הדברים, הילודה אצלנו גבוהה מאוד. אנחנו מקפידים להשיא בנינו בגיל 13, כפי שדריך אותנו יעקב אבינו. ובנותינו יולדות לפחות שישיות. לא ייפלא איפה, כי בהיות הבן בגיל 27, הוא כבר בעל משפחה ל-90 צאצאים, 84 ילדים ושישה נכדים. כל זה רק מאישה אחת. פרעו הפגין אהדה מעושה, אמר בחבל הארץ בו אתם גרים, ארץ רעמסס, שבמחוז גושן הגדול, נבנה לכם עיר חדשה שתיקרא רעמסס. יש מחוז רעמסס ויש עיר רעמסס. רעמסס זה המחוז. רעמסס זה שם העיר. עיר זאת תשכון על חוף הים הגדול, ותהווה אבן שואבת לספינות המסחר המשייטות ברחבי ים זה הנושק לחופי ארצות רבות. לפיכך עלינו לבנות בתוכה מחסני ענק לעיסון סחורות, תבואה, פשטן, פילוסין, פשטן פילוסין שנודע בכל העולם בטבעו במצרים. היהודים הקשיבו בשימת לב, הנהנו להסכמה, פרעה רבה נחת התוכנית הערמומית מבשילה את זה. מעודד מהענות המשיך לטוות קורי עקביש. מובן שעיר כזו קדושה במחסני סחורות עיקרות תמשוך גם שודדים בחילות אויב, שכבר מזמן לוטשים עיניהם לעושר המסגסג של מצרים. לפיכך עלינו לבטח את העיר ולבנות ביצורי הגנה מעולים. הועילו נא לעטות כתף ולסייע בבנייה, וכמובן אשלם לכם ביד רחבה. כרוזי המלך סבבו בערי גושן, מזמינים את היהודים לבנות לעצמם דירות מרווחות, מבקשים עזרתם בבניית ביצורים חזקים לעמוד בפני התקפות אויב. לא מעטים היו האויבים של מצרים שלטשו את עיניהם החמדניות אל האוצרות האגדיים. שמועות מבוססות סיפרו על מטמוני ענק קדושי זהב יהלומים בכל רחבי האימפריה. היהודים האמונים על מידת הכרת הטוב רצו להביע נאמנות לממלכה המארחת, מתוך טעות שהתבררה כמו תמיד גורלית. לא שעו לעצת חכמי הדור שהזהירו אותם מפני הסכנות הרוחניות העורבות לשועים בסביבת גויים. יישארו בבתי מדרש, הפצירו בהם החכמים. את הכרת התודה למלך ניתן להביע בצורה אחרת, אבל לא בביטול תורה. התחננו לעם, רק בני שבט לוי האמונים על ציות לדעת תורה קיבלו את הדברים ללא ערעור. העתיד יראה כמה צדקו. צעירי שאר השבטים היו להוטים להצטרף אל הדגל, והם לא סברו כן. אין המלך בעצמו ישע. הוא יפשיל שרבולים ויעשה במלאכה. איך נוכל להישאר מהצד? הסקנים אמרו, דעתנו דעת תורה. מעולם לא הרוויח איש מאי ציות לתורה. פרעה ערמומי צפה את ההתלבטויות, כי הוא האזין ל-12-13 כמו סינואר מהתעלות שלו של הביוב. בהצהרות פקידה וטיפו נופת מפתה, מסכורות עתק מובטחים לעובדים כמו שאבו מאזן משלם, תנאי עבודה משופרים כי יד המלך,
לא תשיגו פרנסה יותר טובה מזו. המוני היהודים נהרו לאתרי עבודה, ואכן המלך עמד שם. מגש זהב טהור עמוס צביר חומר השתלשל מצברו. סביבו סגל שרי המלוכה. בתנועות מלכותיות הדגים איך עושים לבנים. השרים שלו לא תמנו ידם. הפשילו שרבולים ועשו במלאכה. כשראו את כל גדולי המלכות משדרים רוח פטריוטית, החוצה את כל שכבות העם, למראה המוני המצרים שנענו אף הם לאתגר, התלהבו היהודים והראו את כוחם בעשייה אדירה. בקצב מהיר שדהים את מנהלי העבודה, כושר הייצור שלהם היה כמו בתעשייה האווירית, פי עשר מפועל רגיל. המלך עמד בהבטחתו, משכורות שמנות זרמו לעובדים, על כל לבנה נתן מטבע זהב. זה דרבן את היהודים לעבוד במשנה מרץ, ולייצר כמויות לבנים מקסימליות. בד בבד, עם העבודה לא שכחו היהודים את בני לוי, אלה שעמלו בתורה, ולא רצו את הזהב והכסף של פרעה. אבל לב השבטים היה גדוש הערכה עצומה אליהם. הם ראו לעצמם זכות עצומה להפריש 10% מסחרם להחזיק את בני לוי. כדי שימשיכו לשקוע על התלמוד. הדבר נבע מתוך הכרה עמוקה בערך לומדי התורה. לא מעודף כסף שאליהם. כי גם אחר כך כל ה-210 שנה הם מימנו אותם. גם כשלא היה להם, הם לא הפסיקו מן לתת להם, לא כמו ממשלת ישראל. שכן גם שנים רבות אחר כך, כשהפכו להיות עבדים גמורים, והיו ניזונים משברי מצות שהשליחו להם הנוקסים, עדיין הבינו זכות גדולה להפריש מן לחמם הדל להחזיק את החיים. יש אומרים שבזכות זה יצאו ממצרים. משום מה, לא נתנו היהודים אל ליבם את העובדה המוזרה שלאחר חודש של עבודה משותפת לצד אזרחים מצריים, החלו להיעלם לאט לאט המצרים מאתרי העבודה, עד שכעבור 16 חודשים לא נותר מצרי אחד שמתה כתף, רק העברים. היהודים עדיין לא חשדו במאום, לא העלו בדעתם שזה תרגיל התעיה שתוכנן לפרטי פרטים. ובתום 16 חודש הראו דברים מוזרים. היהודים שעבדו במלוא המרץ הזיעו כהוגן, פשטו את הכסות העליונה. ועם תום היום התברר שכל הבגדים נעלמו. חסרי לבוש התקפצו עם רדת החשיכה לקבל את השכר. ונשמעה הכרזה של הממונה. הבה נסכם את הייצור היומי שלכם. הצהרה רגילה, אין בה שום דופי. היה זו הכרזה יומיומית רגילה. כי השכר ניתן בהתאם לכמות הלבנים שעשה כל אחד. הפקידים ספרו בדקדקנות את סך ייצור הלבנים לאיש. התפוקה הייתה מרשימה. יהודי חלש יצר ביום 400 לבנים. החזקים 600 לבנים יומיות. הפרוטוקול שהכיל מידע מפורט על כושר עשייתו של כל אחד ואחד והפרטים האישיים נרשם בפירוט דייקני והופקד בארכיון המלכותי, בעותקים ממנו נמסרו לידי הממונים. משום מה, חלוקת המשכורות התמהמהה זמן רב. הגזבר, הממונה על כך, נותר אדיש, שווה נפש, בחיוך לגלגני בזוויות פיר. היהודים טבעו, משפחותינו מצפות לנו בבית, תן לנו את שכר עבודתנו ונלך. ואז המצרים הגיבו באופן מפתיע. שוטרים, קשוחי מבע,
הקיפו אותם סביב, עלות מונפות, לא השאירו מקום לאשליות. החיוך התמידי המתקתק הוא מר לפנים זועפות. לא די שרוששתם את קופת המלוכה, עדיין אתם מבקשים מזכורת? קצין רם דרג פרש מבין שורות החיילים, נעץ ביהודים מבע זועם, אירוחכם במדינתנו עלה לנו הון תועפות, ויצר גרעון עצום באוצר. הגיע הזמן שתשלמו על ההוצאות האדירות שהוציא עליכם המלך. נוגסים אכזריים הוזנקו לאתר, פרצו לתוך ריכוז היהודים, נפנפו במגלביהם השורקים שריקות מחרידות וקרעו את האוויר בתנועות מאיימות שאינן משתמעות בשתי פנים. המטירו פקודות ללא רחמים. בפקודת המלך, הנכם עבדים מעטה, כל יהודי מבין 20 ומעלה מצווה להשכים קום, להכין את מתכונת הלבנים כפי שעשיתם היום. יהודי שלא יעמוד בקצב הנדרש יענש קשות. חלף כל לבנה שתחזר ישובצו בקיר הבניין הבנים הקטנים שלו. קצין גבה קומה קלט את מבטי הנחישות מצד היהודים, פסע קדימה. אתם משתעשעים וחושבים שתוכלו לעמוד נגד חיילינו בכלי זין? טעות מרה בידכם, נשכחם בידינו. כשהגיעו הביתה עוברה למגינת ליבם העורמה המצרית, הללו הציגו בפני נשות ישראל את הכסות שגנבו מהבעלים, ואמרו, זה סימן, הם ביקשו שתתנו לנו את הנשק שיש לכם בבית. ממש, כמו שהיום לוקחים מכיתות הכוננות את הנשק. הנשים שלא היו מודעות למהפך בו שינו המצרים את עורם, והפכו להיות עוינים, האמינו להם. בלב כבד עלו היהודים ההמומים על משכבם עם חרטה גדולה שלא שמעו לגדולי הדור, ועדיפו ידידות מדומה עם המצרים. עם שחר פרצו הנוקסים לבתיהם בחרבות שלופות בחידונים מאיימים, בעיתות וכללות נמרצות השליחו אותם מהמיטות. צרחות הנשים המבועלות, ילילת העוללים המבועתים לא נגעה למצרים. באכזריות אופיינית ריכזו את הגברים למפקד ולמספור בכיכר העיר, ומשם הריצו אותם לאתרי העבודה תחת הצלפות פרגול והנחתת אלות אכזרית. אולצו ללבון מכסות עצומות של בנים, סך השווה ל10 פועלים. החומר נשפך לקערות ענק, ברגליים חשופות נאלצו ללוש, לגבל ולעבד לטיט סמיך, כשבפנים יש קש, תמן, זה דוקר. השמש כפחה על ראשם, החום העיק על הנשימה. הנוקסים היו בתחושת עונג ממה שנגרם ליהודים. זה היה יותר מדי מבחינת האכזרים. כמויות גדולות של קוצים דוקרניים הושלכו לתוך העיסה של הטיט כדי לקרוע להם את עור רגליהם. הטיט המגובל הוצק לתוך תבניות מלבניות. לאחר שהתייבש החומר והתקשה, שונעו הלבנים לפאתי העיר החדשה, שבדומה לשם המחוז בו היא שוכנת נקראה בשם רעמסס. שם עוצבו אכן קבוצות פועלים שאולצו להקים חומות מבוצרים עמידים מפני התקפות אויב, ולבנות מחסני ענק חסינים מתנפלות
של שודדים. בתום היום עמדו יהודים משתאים לנוכח מעשה ידיהם, יצירה נפלאה. הספיקו ביום אחד יותר מהסינים. מנהלי עבודה רעים שקלטו הרגשת סיפוק שהשתפכה על פני היהודים, הרעימו את פניהם, מחקו את השלווה מפניכם, שאגו הנוקסים. המלך ציווה למרר את החיים שלכם ללא הפוגה. אין שנייה אחת של נחת. זה יותר חשוב מהבניינים הענקיים שבניתם. הנוקסים מיהרו לבצע את ההוראה, כנסו את היהודים בבהילות, קחו פטישים כבדים, ועכשיו תהרסו את כל מה שבניתם. פקדו באכזריות. מחר תבנו הכל מההתחלה. בצחוק מרושע. קבוצה אחרת הובילו אל נהר הנילוס. עליהם הוטלה בניית מערכת סכרים ענקית לאורך הנהר. הגנה מפני גשמי החורף העזים השוטפים מההררים הנישאים של ממלכות כוש ושווה, ומזרימים מים שוטפים במורד הנהר צפון אל תוך מצרים. בלב המדבר עמלו בפרך קבוצות ענקיות בבניית הפירמידות שישמשו בבוא העת אולמות קבורה לאליטות של משפחת המלוכה. עבודות הכפייה של מיליוני יהודים הכניסה לקופת האוצר הון עתק מדי יום. פרעה לא הסתפק בכך. המשכורות ששולמו ליהודים בתחילת תוכנית ההשתלטות נראו לו מיותרות. חבל היה לו על הכסף שבזבז על היהודים. בתאוות ממון שאינה יודעת סובעה, גמר בדעתו להשיב אליו את הכסף כולו. ועדת שרים מיוחדת הוקמה לשם כך. התפקיד להמציא רעיונות לגבות מיסים שונים ומשונים לרושש את היהודים מכל רכושם, כמו בישראל. בתחילה הוכרזו היהודים כעבדים הפרטיים של המלך. אצלנו לא קוראים להם עבדים, קוראים להם אזרחים. אך בהמשך עצה הדרך לפרעו לשבור את רוחו של העם ובנדיבותו אפשר לכל אזרח מצרי להשתעבד ביהודים, לקלל אותם, להקות אותם. אין שום בעיה, ואתה יכול לקחת אותם לעבודות מה שאתה רוצה אחרי שהם גומרים את היום עבודה. אם לא הדביקו את הילדים שלהם בתוך הלבנים והם גמורים, עכשיו אתה יכול להשתעשע איתם, קח אותם, שעשו לך איזה עבודות שאתה רוצה, כל מצרי. ובתום יום עבודות מפרחות למען המלך, נאלץ יהודי שבור גב לבצע עבודות פרטיות קשות עבור האזרחים המצריים שערבו לו בדרך מאתרי העבודה אל ביתו. לולא נשות ישראל הרחמניות הצדקניות שקיטטו רגליהם המעונות אל אתרי העבודה לספק לבעליהן מעט דגים קטנים שמברים את הגוף, שבאופן מופלא הדגים נשאבו לקדים שלהם בעת ששאבו מים מי אור, והביאו אותם לבעלים תוך סיכון חייהם לעברות את גופם הדבוי בצירוף מים חמים ושמן למריחת הגוף המעונה. ספק אם היה איש נותר בחיים לאחר עבודות הפרך המתישות וללא תזונה הולמת. עד כאן הפרק הראשון. הפרק הבא זה פתאום ברעמסס, איך בנו אותם ולמה נקראו פתאום ברעמסס. אני מודה לקדוש ברוך הוא שזיכנו להיכנס לתמונה קצת. קוראים פסוקים ועוברים הלאה כל שנה ולא נותנים מה היה שם. ככה לאט לאט נתחיל לחוש, כשנדבר אחר כך על יציאת מצרים נבין מאיפה יצאנו.
ישמחו במלכותך, שומר, שומר, שומר שבת וקור עונג שבת. ישמחו במלכותך, שומר, שומר, שומר שבת וקור עונג שבת. מקדש, מקדש, מקדש שבי שבת. מקדש, מקדש, מקדש שבי שבת. תודה, שיהיה לכם יום טוב, סוף שבוע מוצלח. אמן.